אבל תצלם. שתקלוט את זה. איך הוא מקלף? כן, נביא לו עוד אחד. כל השניים אבל. כן, גם השניים. נצלם? כן. ראית איך הוא מעביר את זה? איזה שיטה? איך הוא מוציא את ה... איך הוא פותח את זה? זה מואב. רוצה עוד. זה שלא יפתח את המצלמה. תראו, זה מואב, יאללה. אתה יכול לאכול ככה ברם? תעצבן לי משהו. מה קרה לו? תראה, תלם אותו. מה קרה לו? קרה לו בטוסי. מוצא את הזין. שלומי, תראה. וואו. וואו, זה מי. שלומי, דבר על הפה. שלומי. שיאללה. תראה איך הוא מנפח את הלחיים. איזה מחזה. תראה, גמר. אני לא מאמין. זה מרגיע. ראית איך הוא גמר? מה זה? מה זה? נתן לך מתנה. מה זה? הוא אמר לך תודה. מה זה היה? זה מחזה. יאללה, איזה צחוקים. שלומי! יוטיוב אני מעלה. מה זה, יוטיוב זה? He came! וואי! הקוף שגומר. יאללה, איזה סרטון ליוטיוב. יאללה, נתן לך, אמר לך תודה עכשיו. תראה את השפיך שלו שמה. סנק שיו. בוא ניתן לאור את הבננות, בוא, אולי גם נגבור, בוא. לא להאמין מה שראינו עכשיו. הקוף שגומר, מחזה של הקוף שגומר. תפס לי את הידיים, לא ראיתי איך תפס את הידיים. תפס לי את הידיים. באמת? כן. יאללה, בואו. We go.